מועדון קריאה, היום עם הספר The Captain Class. כתב אותו סם ווקר, הוא עיתונאי הרבה מאוד שנים, וסם ווקר יום אחד חשב לעצמו, מה הופך קבוצות גדולות לגדולות? הוא מדבר על הקבוצות הגדולות באמת, נבחרות, כאלה שזכו בהרבה אליפויות, עוד נגיע לזה. וקודם כל הוא היה צריך להגדיר לעצמו, מה זה בעצם קבוצה? למה, מה הוא מחשיב קבוצה? קודם כל הוא אמר שזה צריך להיות לפחות 5 אנשים, 5 ספורטאים, שהייתה צריכה להיות להם איזושהי אינטראקציה עם היריב שלהם. זאת אומרת, לא קבוצה שרק עובדת עם עצמה ולעצמה. והם היו צריכים לעשות את הדברים ביחד, זאת אומרת, לשתף באמת פעולה על המגרש או בשדה או בכל מקום אחר. זאת אומרת, לא כל אחד עושה את התפקיד שלו בנפרד, אלא צריכים לשתף פעולה. כך הוא הגדיר קבוצה. והוא ניסה גם לשאול את עצמו מה יפריד בין הקבוצות. איך הוא יכול לבחור את הקבוצות הגדולות. אז הוא אמר לעצמו שזה צריך להיות ענף ספורט עיקרי, זאת אומרת שיש גם הרבה ספורטאים וגם החשיפה היא מאוד גדולה בכל העולם. גם חשוב שהרמה תהיה גבוהה, שהם מתחרים ברמה גבוהה. ברור שקבוצה שזוכה בהרבה מאוד אליפויות ברצף באיזושהי ליגה מחוזית בארץ קטנה, לא יכולה להיכנס לקבוצות הגדולות בהיסטוריה. והוא גם חשב שזה צריך להיות משהו שהוא רב שנתי. זאת אומרת, לא קבוצה שלקחה פעם אחת טורניר גדול, או קבוצה שלקחה 2 אליפויות ברצף בליגה שלה או באירופה, צריך להיות משהו שהוא רב שנתי. וככה, תוך כדי שהוא חושב על כל מיני תיאוריות שיכולות להסביר שליטה של קבוצות כאלה, הוא הגיע גם לתיאוריה שאולי זה קשור למי הקפטן של הקבוצה. הוא עשה רשימה של חלק מהקפטנים, אתם יכולים לראות אותה פה מצד ימין על המסך. או שמאל, לא יודע, תלוי איפה אתם מחזיקים. והוא רשם גם את התכונות של הקפטנים אחרי שהוא ככה קצת חקר עליהם, והדבר הראשון שמאוד בלט לו, זה שהמנהיגים האלה הם לא סופרסטרים. זאת אומרת, יכול להיות שהם שחקני כדורגל או כדורסל או רוגבי או כל דבר אחר, יכול להיות שהם טובים, או אולי אפילו טובים מאוד, אחרת הם גם לא היו משחקים, ברור. אבל הם לא סופרסטרים. דבר שני שהיה בולט זה שהם לא אהבו את אור הזרקורים. הם לא היו כאלה שכולם מדברים עליהם, כאלה שמתראיינים הרבה, מופיעים בפרסומות. זה לא היה הסגנון של הקפטנים האלה. והם גם לא ממש הובילו בדרך המסורתית. לא יודע מה אתם מדמיינים לעצמכם על קפטן או קפטנית, אבל הקפטנים של הקבוצות הגדולות בהיסטוריה לא ממש הזכירו את הדפוס המסורתי של ההנהגה, והם בעיקר גם לא היו מלאכים, נקרא לזה. הם ידעו לריב עם שחקנים ולדבר לא יפה להנהלה וקצת לרמות במסגרת החוקים, אבל כאילו למצוא כל מיני דרכים שהקבוצה שלהם תוכל לנצח בלי לפגוע, בלי לפגוע בבריאות של אחרים או במוסר של המשחק, אבל באמת ניסו כל הזמן להתחמק מכמה שיותר מצבים נעימים. והם גם לא היו מי שהייתם מצפים שיהיה קפטן. לא רק השיטות הנהגה שלהם, גם באיך שהם נראו או באיך שהם דיברו. וסם ווקר אמר לעצמו, בונה, יכול להיות שיש לי פה רעיון לספר. אבל לפני שהוא יצא לחקור את כל הנושא של הקפטנים, הוא ניסה לחשוב על כמה תיאוריות חליפיות למה יכול להפוך קבוצה להיות גדולה. התיאוריות החלופיות שסם ווקר ניסה לבחון מה הופך להיות קבוצה מהגדולות בהיסטוריה, מהטובות בהיסטוריה, אחד הייתה כסף, והוא בדק באמת כמה קבוצות הושקע בהם יותר כסף מהיריבות שלהן, או כמה נבחרות באמת הצליחו להראות איזושהי עליונות במובן הזה, ואנחנו יכולים לנחש ולתאר לעצמנו שזה לא באמת הדבר הכי חשוב. תיאוריה שנייה הייתה ניהול.
התרבות של הנבחרת או התרבות של הקבוצה, וכמובן בכל הנבחרות האלה הייתה תרבות שהיא חיובית והיא מקדמת. אין משהו שבאמת יפריד, וזה לא היה משהו שהיה יכול להפריד בין הנבחרות או הקבוצות השונות. והוא הלך גם לכישרון. הוא בדק האם הנוכחות של שחקן שנחשב הגדול בהיסטוריה, או מהגדולים בהיסטוריה, הפכה להיות קבוצה מהטובות בהיסטוריה. וברוב הזמן זה לא היה ככה. ברור ששחקן מאוד מאוד טוב יכול לעזור, אבל רוב הקבוצות שנכנסו לתוך המאגר של הקבוצות הטובות בהיסטוריה, בקריטריונים שהוא הגדיר, לא היה להם את השחקן הזה. וגם קבוצות שהיה להם הרבה מאוד שחקנים טובים, לא בהכרח נכנסו לתוך הקבוצות הגדולות בהיסטוריה. זאת אומרת, כל מיני קבוצות כאלה, גלקטיקוס, כאלה שמורכבות מהרבה מאוד שחקנים שנחשבים טובים, לא בהכרח נכנסו. וזה השאיר עוד גורם, והגורם הזה הוא המאמן. אז ווקר הלך ובחן גם את המאמנים של הקבוצות הגדולות בהיסטוריה, והוא מצא שהרזומה שלהם כשהם נכנסו לתפקיד לא היה משהו יוצא דופן. נכון, היו גם כאלה שכבר היו נחשבים ממש ממש טובים, או בגלל שהעיתונות מאוד אהבה אותם, או בגלל שהם ניצחו הרבה משחקים לפני זה, אבל חלק גם לא. חלק היו בכלל מאמנים חדשים. פפ גוארדיולה למשל, או גרג פופוביץ', לא היה להם הרבה ניסיון בקבוצות ענק, אבל הם הובילו את ברצלונה ואת סן אנטוניו ספרס להישגים מאוד מאוד גדולים לאורך שנים רבות. אז גם הניצחונות הפסדים לא היה משהו מרשים, וגם הניסיון לא היה גורם הכרחי, וגם בטקטיקה לא היה משהו שהמאמנים האלה ידעו לעשות שאחרים לא ידעו לעשות. ויותר מזה, חלק מהקבוצות הגדולות בהיסטוריה המשיכו לנצח עם יותר ממאמן אחד. אז זה כנראה לא היה המאמן הספציפי שהביא אותם להישגים האלה. אבל משהו כן היה מאוד בולט לווקר, ואחרי שהוא רצה לבדוק את זה קודם, הוא ממש נכנס לעובי הקורה בפרקים הבאים. ומה שחשוב בקבוצות הגדולות זה לא רק שהמאמן יהיה טוב ושהשחקנים יהיו טובים, הם היו צריכים קפטן מאוד משמעותי, כזה שמסוגל להביא לידי ביטוי את התרבות של הארגון או של המועדון, ואת הדרישות הטקטיות והמנטליות של המאמן, ולהיות מסוגל לבצע ביחד עם החברים שלו דברים ברמה הטכנית, ברמה הטקטית. ועל זה הספר. הספר The Captain Class נולד מתוך רצון לבדוק מי הייתה הקבוצה הגדולה בעולם, ובסופו של דבר הוא יצא ספר שאחרי הקדמה מאוד מאוד גדולה, מתעסק בכלל בחשיבות של הקפטן בקבוצות הגדולות בהיסטוריה.